שלום לכולם, היום אנחנו נצלול קצת לחומרים שעוסקים בפיתוח גוף. ספציפית, פיתוח גוף תחרותי פה בישראל. כן, ויש לנו סיפור ממש מעניין להתמקד בו. נכון, יש לנו קטעי וידאו, מכתב המלצה, מידע מאתר אינטרנט, הכל קשור לשלומי פרץ, שהיה מר ישראל, וגם למאמן שלו, קובי עזרא, והשיטה שלו, Diet to All. לגמרי, המטרה שלנו היא בעצם להבין קצת יותר לעומק איך מגיעים להישגים כאלה בענף שהוא, טוב, הוא מאוד תובעני. אז בוא נתחיל עם שלומי פרץ. האיש הוא סיפור בפני עצמו. מר ישראל ב-2010, שוב ב-2012. כן, בקטגוריה שלו סביב ה-70-75 קילו לפי מה שרואים שם. אבל מה שעוד יותר מדהים זה המקצוע שלו. בדיוק, הוא עורך דין. הוא גם מרצה ומתרגל במשפטים. השילוב הזה, זה כמעט לא נתפס. זה דורש רמת מחויבות פשוט אחרת. ופרץ עצמו מאוד ברור לגבי מי עזר לו להגיע לשם. כן, הוא מדבר על קובי עזרא. קורא לו ממש אבן הדרך שלו בענף. ליווי של 6 שנים הוא אומר, בזמן הרעיון ההוא. 6 שנים זה המון זמן, וזה לא רק אימונים ותזונה, הוא מדגיש גם את התמיכה המנטלית. שזה קריטי, במיוחד בתהליך שהוא מתאר. נכון, הוא מחלק את זה לשני שלבים עיקריים. קודם, לעלות במסת שריר, ואז השלב השני, החיטוב. ואומר שהחיטוב זה החלק היותר קשה. הרבה יותר קשה. שם צריך את הליווי הצמוד, המנטלי במיוחד. הוא מספר שהגיע ל3.5% שומן בערך. 3.5%. זה מספר מטורף. זה מספר קיצוני. זה ממש הקצה. וזה מראה כמה הליווי חייב להיות מדויק. ומעבר למראה יש גם את הביצועים הפיזיים שהוא מדווח עליהם. זה לא פחות מדהים. כן, במיוחד למשקל גוף שלו. הוא מדבר על לחיצת חזה 170 קילו, זה המקסימום, 160 ל4 חזרות. וואו. סקואט, 230 קילו, דדליפט הוא אומר מעל 200, הרבה מעל הממוצע. זה פשוט כוח אדיר. ואז נשאלת השאלה, איך לעזאזל משלבים את זה עם קריירה של עורך דין? זאת בדיוק השאלה, איפה נכנסת המשמעת הזאת? ופרץ, לפי מה שהוא אומר, תולה חלק גדול מהיכולת הזו בליווי של עזרא. הוא ממש טוען שזה הכרחי. לכל ספורטאי רציני, לא משנה אם מקצוען או חובבן ברמה גבוהה, חייבים איש מקצוע מנוסה. נכון. מישהו שיודע לנווט אותך. שיש לו את הראייה מבחוץ, האובייקטיבית. זה כנראה משהו שאי אפשר להשיג לבד ברמות האלה. והוא גם מזכיר את השיטה של עזרא, Diet to All. הוא לא נכנס לפרטים, אבל הוא כן מספר שראה אנשים בקליניקה, אנשים שעשו שינויים מדהימים, ירידות של 30-40 קילו, והגיעו לחיטוב. זה שינוי דרמטי. כן, והוא מתאר את עזרא כאדם מאוד ישיר, לא מאנשים שאוהבים לחרטט, ככה הוא אמר. זה מעניין, זה נותן תחושה של אמינות. ומזה ומהסיפור של פרץ עצמו עם החיטוב הקיצוני, אפשר אולי להסיק משהו על השיטה. מה למשל? שכנראה מדובר בגישה שהיא מאוד מאוד מותאמת אישית. דיוק תזונתי מאוד גבוה. זה קריטי בשלבים האלה של אחוזי שומן נמוכים. הגיוני. אבל אם מסתכלים על החומרים האחרים שיש לנו, מה שמרשים זה לא רק הסיפור של פרץ. אתה מתכוון לרשימת ההישגים הזאת מהאתר של עזרא? בדיוק. הרשימה הזאת היא ארוכה. היא מכסה תחרויות מר ישראל, מר הצפון, המון קטגוריות שונות, גיל, משקל. ועל פני המון זמן. כן, יותר משני עשורים. מתחיל שם משהו כמו שנת 2000 וממשיך עד ממש לאחרונה, 2024 מוזכר שם. ויש שם שמות מוכרים בענף. בהחלט. דרור עוקבי בתחילת הדרך, אבי פלדמן, יוסי אדרי שזוכה בעקביות מרשימה בשנים האחרונות מאוד. וגם עוד עורך דין, נכון? נכון, עורך דין איציק אבישר. גם הוא הגיע לתארים, מר ישראל ואפילו סגן מר עולם. תראה, העקביות הזאת, לאורך כל כך הרבה שנים, עם ספורטאים כל כך שונים, כולל אנשי קריירה כמו פרץ ואבישר, זה כבר אומר משהו. זה מצביע על שיטה. שיטה שעובדת כנראה, ושאפשר להתאים אותה למצבים שונים. זה לא יכול להיות מקרי. זה מראה על הבנה עמוקה, גם בפיזיולוגיה וגם בצד המנטלי כנראה. לגמרי. אז אם אנחנו ככה מסכמים רגע את מה שעולה מהחומרים, יש פה סיפור של אתלט, שהוא גם איש מקצוע מצליח. נכון. יש הדגמה לכמה חשוב הליווי המקצועי, המדויק המתמשך, וגם הצצה לשיטה שמצליחה לייצר תוצאות באופן עקבי.